סובס דף קופי מפתא מסייעתא דשמיא דא דרייצנטא פרק. זוג דמישנה, שני דיונג זיירויס היו בירושלים. ווס פספנא זה גירוף, מזן גימורים. ויום זה גייסן אדמוין וחונון בן אבי שולם. חונון אומר שני דבורים, ווס חכומים יום זה גדונגה מיתם. אדמוין אומר שיבו זכם, ווס חכומים דינגה זכם מיתם. ווס עוד חונון גזוקת, ידרש זכת הזה. מי שהולך למדינה סיים. דמאן זה אבי גיפון. ואיש תקומתים באזן טובס מזוינס מזוגרם מזוינס מזיין נחוסים. חונון אומר, תשובה בסוף ולא תשובה בתחילו. צדפני שוור איצטר עזיות נשינר גץ גיקרום פני מזוינס. נור, פרסוף, תום היתר עזרזן דגישטרובן, וזה תקום המון הנרקסו ואיצי שוור עזיות גורניש בזליך משל ביילו, תום עזות מזו משל ביילו, צופה מזוינס ופץ ויתזח. דפנו הסחור פרחנם פני קסווה. נחלקו עליו בני כויינים גדולים. ואומרו תשובה בתחילו נוחפר זנם דמזוינס בשוורטר בזן עזיות נשבזיך פונדמנס נחוסים פמזוינס ונחתו בסוף בישה אז גית נמד יקסובה. אומר רבי דויסה בן ארקינס כדבריהם פון בני כויינים גדולים. אומר רבי דיוחנן בזעקאי יופו אמר חונן לא תשובה אלו בסוף בר נמד יקסובה. פרק די גימורי ורומיניאם גלונקן הברייסה שלושו דיונג זיילויס אויו בירושלים. אדמון מן גדוי וחונון המצרי וחונון בן אבי שולם. דודו צווי סטירס מתונזר משנה. קודם כל קשי את לה סטרין. מורזי משנה שתי תנור שני דיוני. דודו ידע דריטר דר חונון המצרי. וקשי גזיירויס אגזיילויס. ומורזי משנה רוף בזה דיוני גזיירויס. ודו רוף בזה דיוני גזיילויס. זה דימור הזה. בישלם את לה סטרין לא יקשי. דר חושיב לי קוטונה. דתנה בורון זרחן טויס נור דיחשי ורם. דלו יחושיב לי לא יקוטונה. חונון המצרי, הנה מה זה חושב בהם. אין לו גזיירויס אגזיילויס קשי, ווס די צווי נמן. אומר רב נחמן בר יצחוק, בית הדמן הריכטיק, שיהיו גויזרין גזיירויס על גזיילויס. זה יום קובע גוון כנוסס, אוף דיני גזיילויס, דיני כנוסס, דיני מזיקים, דלה, צונם מפון חבר. ומרופטוס כנוסס אפילו למייס המזיק ישחייב מעיקר הדין, נורזום קובע גוון נסחומים, כדתניה. אז אם גלרון תמסכת בו בקאמן. קיט מונטיו, הבאים איזרעיין הרשוס הניזיק, וזאת קויטם גוון זאתו גיאקט, היום גרבים. אז רבי יסעים מאו גויזרי גזירו שבירושלים, או אמרים, המותקבי הגוון הסכום קוצוף עד המנזק, אז נטיו בס שנוסו שתי כסף, תומאז ינדר שתי יור, דפנצון צווי מויס, בס שתי שונים ארבע כסף. פרק דגמור ורמין, אין אנדר מייסה מגלרנט, שלושו דיוני גזירו יסעי בירושלים, אדמוין וחונון ונחום. און דגמור צפשטן אז נחום מזר גוון החושיבר. יפבוס באון זה למישנה ואות נשתו איזה גירכם נחום. אומר רב פופה מן תנה נחום ורד הברייסה ועשרכם תריך תויס נחום. רב נוסני. נתנה רב נוסני מאף נוחום עמודי מגויזרי גזיירויס בראשי בירושלים היו. אובה ולא יהודו לחכומים. הרניש גוון לא את חכומים. ומילא און זה מישנה גט מתחכומים. פרי דגמור ותו לקס נשווה נור דיון עם דורטן. ואומר רב פינחוס אומר רבי שי. שלוש מויז ותשעים וארבע בתי דינים היו בירושלים. ראש דוק בתי דינים פונדריין צוונציג דיונים. אנדר זה נגוי רסירה של פונדריין דיונים. כנגדו מגוון הזיפיל בתי קנייסיוס ודווינן, וכנגדו בתי מדרושויס צוזיצן ולרינן, מישנה ותלמוד זוק טרשי, וכנגדו בתי סופרים, חיידורים תלמידי רס וספונות מתקינדו. הקופון עם זאת הסבן נעשה הזיפיל בזנס, זה לימור דיונים טוב אהבו. וכי כאמרין על הגויזרק זיירוס כאמרין המזום קביע גיוון דידין אקנוסס, דוסי גיוון תקה, די צווייץ ודידראי ידרינו לפי שיטוסי. אומר רב יהודה אומר רב אסי, גויזרי גזיירויס שבירושלים, ויונוית למסחורון, זה מקורן דרסחרזר, זה גדיאצ לגן סטוגון דנגיוון, היוואת מזה גילפט, 99 מונה, ידיור, מתרומס אלישקו ועשי ידרי נגיד, ומחס השקל ידיור, פונדות מזה יקורן זה הסחר. לא ירוצו, מויסיפים להם. יפשתי דגמור אז לא ירוצו איתאיש, אז יבנו גנזח שמידי גלט, לא ירוצו, אוטו ברשי הסקינן, וזה הביא לנמם מהר גלד וסיכום זה. אלו עמדיו זון הסמאי צונג לא יספקו. סיניש גינו כפה זה מזוינס בני בייסון. אף על פי שלא ירוצו מייסיף עליהם כדי זו זה קנן לבם נשדף גי נער בתנגד צנדושט. נצל לגמור קרנה אנו מפנחוכם אבל שוקיל איסטרי מזקאי ואיסטרי מחי בדוין להודיני. סיכום מצמם על אינטרי עוד תגנו מן הסלע מטבי פונאין בלדין. הסלע פנצוויתם בלדין רוב זה חי מזקאי אין די זה נערויס חי ונערויס זקאי. ונור נורדם אותו זגי פסקן דמדין. תגזוק טיבילטון דמסק, צולט. פרק דגמור ואיכו וידוחר דגנומי גלט ודאנזיין.
ist teisfe zog, wos fragt man nicht auf geusreg Seirois zum Gnome von Thomas Hadischko? Sog teisfe, als dorten redt man gekommen von Zibo, aber doi von Baledinim, doken ein Problem, die gemorge geht jetzt zu sagen, teis hat noch trotzdem. ממה גנם הגלט צוזן זיין, ואוקסיבה שוי אחד לא יסיקח, וכי תימה נמי ליחד אלי שוקל מתרוויו. הנם נשמו בין, הנם אופנינם, דיל מוסה להצלו ידינם. עד כה מטה זין למדין, פדם צד, קר נקים די שוקל מתרוויו, הנם נפום בין, לא עושה להצלו ידינם, פלפה בגמן, וכי לא עושה להצלו ידינם ישורי. ואותני, ושוי אחד לא יסיקח, מה תמוד לא אמר? אם ללמד שלו לזקו יסס החי, שלו לחי וססזקי, הרי כבר נאמר לא יסעת המשפוט. אלא אפילו לזקו יסס הזק ולחי וססחי, ונאמר פומבדן, אומר אותו עיר ושוי אחד לא יסיקח. ונדמירי מסביר, אז הנם תפונם, איזנוי תדדה עשויהם, הנם פונצווית, נוי תדדה עשויהם, אבל תן גנצן צוטומלט, ונפס נשריכתיק, הן פלימור אנה מיליחד ישוקל בתויר השוי אחד. ידע רן הצולתם הזוקתם, פסקן, אסתומר, עיר מתק הזקה, זה לא תק הזין זקה. אגיתם עושה שויח הדיק, אז הפסקן הריך תקו בשויח הדיק. קרנט ז'ומת ויצו פסקן, אנו בתויר אס אגרה ושוקל, בתויר שכר. פעמים הוא בתויר אס אגרה מישורם, מגנם אסחר צודן זין. ואותנן, אנויטל שכר לא דון דינו בתיינים. שתית, אז הרי בשתזוק, מה אני בחינום, מה פעתם בחינום? אין תפה דגמור, אנה מילי אגר דינה. מנם צחר פרצם דינתירה. קרנה אגר בתילה ושוקל. עוד גנם אסחר בתולה, אינדי צד עשר הזדעת, כן דגן ארבטן. ידי שכר בתולה, מגמן צון. פרידי מור ואגר בתלה מישורי ואותניה מחור עדיין שנויטל שכר לא דון, אלו שדינוי דין, איך דומה? אילי מאגר דינה הנמצחה לא דון עליהן דינוי דין, ואותנן דף מפרח מפרח דמנדי משנה, הנויטל שכר לא דון דינו בתלים. אלו אגר בתלה, ומפונס מגן וקוטונה מחור עדיין, אין תפה לגמור ענה ולבסי מחור בתלה דלוי מוכחם. סיניש מוכח אז עוד באמס בתו לאינדי צייט. אפשר אבל תגמח תפס גלתי צטרדוסי מחור, קרנה בתלה דמוכחה ושוקיל. סימן כלור מוכח, אז הדלי גלתי ניצייט. עוד גאה את הגרינגר בטדה בטוי באמברי דחמרי. אופלק תרונגין אויצר אספון ויין, ונשמקן, ונזוגן לא יתנשמק, צודי ויין גייצה חלט נסח צייט, עוד עושה גייט קיילת ואום דאפס פקייפן גיך, ויעבל אופיית נשמק הזוזה. עוד גאה את הבטו לדי מוכח, עוד תהיקן תרוי כרית נמן גלט. כעוד הרבונה כה ועושה דין לקמי מקום הדן על ידי טרף הרבונה, אומר לו ארצחיים. איך בן איצטר אויסק, צובגיס מיינפלדו. אובו לי גברי דדולי לי בחריקוי, ברינק מרצווית מנש וששתות מיר, יותר שפ ווסר, ובגיס ניפלדו בחריקוי מיין דלוך, איכמח הלוך עם פלדיך בנשתות אותן, דף אינה מה שנה מי לוך, ועידו לחודינה, ברגס הבטל דמוך אחרי, הזיך המוטו. עומר רבי אבו בוי ראי כמו סמו יסנה ויפשתו בדייגן של מקבלי שויחד. עודם חוש בעינו ותותם וידייגן, נו יסן מומן לרויפה, אז עולם מרפה זה, סופק משרפה פנם רויפה, סופק אינם משרפה. ואין נויטלים שווה פרוטה, אוף צובן בלין דומסם עניינים, שנמה כאשו אחד יעבר פיקרים. תונו רבונו כאשו אחד יעבר איני חכומים. קל וחוי מרסים העבר לעיני לטיפשין. וישא לבדיברי צדיקים, קל וחוי מלא רשויים. פרק די גימורי מרד תוך פונדיוני מידי טיפשין ורשויים בני דין עינינו, וקום דנזה בזה, אלא אוכל קומה. כאשו אחד יעבר איני חכומים. אפילו חוכום גודל לקח שו אחד אלא נפטה מנוילה בלסמיוס הליב. אז זיץ דרש אתם רואה פעם ניטיירי ולגמון שוי אחד ואת סומו איזה אין ארץ. אז אתה אומר איצה גאית זיץ נוח המול ניטיירי, נוח המול. איצה זו שנה טיפש, איזיך אז איצה די שוי אחד את המינגנצן פבלינד. וישא לדיביר צדיקים. אפילו צדיק גומו ולקח שוי אחד. אינו נפטה מנולם לתיר ובדס. אז זה צער בתור צדיק ענם שוי אחד ואת התיר ובדס. איצה זיץ תרע צווית המול ניטיירי נוח שניטר פודאית אופן דרש אתם מול. כי יוסר רבדים ורבדים יקום מפנות סיסול צבוע ולומר. דור רעש רב נחמן. בר כהן. מי דקסיב מלך במשפוט ימיד ארץ ואיש תרום מויס יהר סנו. לפוסק מי צדיץ זוג. אם דוי מדיון למלך שאינו צורך לכלום, אז הגביר עדף כן למשחר מפינן ימיד ארץ. ער ותקי פסקה על המלריכטיק. ואם דוי מתומר אבר גירות נושויפת לכהן שמחזר על הגרון נויס צונמן תרומי, עדף חמפן אפדם חמפן אפיינם, הרוצ'קין יגן יגלת יהר סנו, איזה אוירס ולדף נוחנן חרפנף המנשן. אומר רבי ברב שילי. אי דיוני דשויל שאילתה פוסול למי דנדינה. אי ברזרוגיל צוליין זכם ובני אירוי באימויס וכלים זו קטרשי. איזה פוסול ולדף זה חרפנף כלים זו נפליים. ולא יאמורון אדולס לי לא אישולה. אירות משופליין אופצריק זכם. נור ארל תיני ליין. ידנץ מולף החרפנף. אבו ליסט לא אישולה אופליית זה אופצריק אנדר זכם זה אומנישט. לס לא בו נשתוק יחששינם. פרק דגי מור איני. ורוב שויל שאילתם מדבי בר מריון, פלקליים פונזי זכן, אף אגדו לשייל למיני איזו משגלים פונם אפצריק, הוא נוטשפטר זה דנגיבן, אין תפת גימור אוסום להחשובין הוא דבוי, עוד נשדף תונקו מצזר הזכן, עוד זה גבולת מחשב זיין, אז רוב אלייט בזה, פרפרטוס גימח, ומילי אשתוק נחשש, אז עוד זה חמפינן.
אומר רובה, מי טיימה דה שויחדה? ווס דר טעם הסביטור נשנה משויחד, אפילו לזעקויס אסה זעקאי? טיבן דה קובי לשויחדה מיני, עיקר ולדייטה לגבי. זין דס ורט קורפצם, ואבי כגופי, עברת זה בהם עליהם. ואין אודום רויה חויבו לעצמו יפרפר, איזה פוסל. ואיל, אין דייטו מסכב אצל החויבו לחייבס עצמו, אפילו מסכב לדין אמס, כן הרטו יסום. מי שויחד פוס רופמונוס שויחד, שהוא חד, דר נויס מקבל ורענס. אומר הפופה, לא לידוין אין איש דין אלמן דרוכים לי, ניש ואינו מסעז ההגות החווה זיינו, ולא אלמן דסון אלי ניש ואינו מסעותם פיינד. דרוכים לי לא יחוז אלי חויבו, דסון אלי לא יחוז אלי זכוסה. אומר הבאי, אי צור ומרבונו דמרחם אלי בני מוסה, ווס די בני יאיר, אומם ליב, למ משום דמעה לתפייני ולריס בסה ואנדרי, אלו משום דלי מוכח למילי דשמי, ולא נשמו יחיח, די בני יאיר ויפן אפר אופנם ליב, ונורמל הצור מרבונו מפיינד, ואיל, אדב זה מיחיח זה. זוג דמירי סיכום דריין, אז נורמל, המותם פיינד, איזוות הנשפוס לא דום, ודיגנצה סיני, איזנו ולא נשמו יחיח. לא, אבל היום יחיח, אופנם פיינד. ונתום המותם ליב, נשמו יחיח, ממילא, איסס שכנם מסעבי, איזה נשפוס לא דום. הום הרובה, מרישה ואמינה, אנה בני מחוזה, די מנשוף ומה ישתוק מחוזה, כולו רח מולי. אז זה בגמיין תמול, אז אלה אומר ליב, קים דאבוי דיונה, איכו גבור עדיין, אמינה, מינה יוסונו לי, מינה יורח מולי. אבי גדרח, וניצטור הווית, אוכל גבור עדיין, איז אנדרום ופיינט, ועשה רויז במרחייב, אנדרום עלי, ועשה רויז עקי. קים נחזוי, חושפת הגדן, אמן המחייב לי ההידנה, כוזוך אלה מוכו. המול, אין הגית רויז עיינט חייב, מו גיטר רויז עקי, אז יפקרות. אמינה, איז ידר אין אות המול הזה הזה. איז אי מרחם, אייב מות רח, מות מולי, בדוסייסט. אפילו נסה גיטר רויז חייב, מות מולי, ביז כולו רח מולי. לפשטן, אז איך פסקן תקי במידה פסקנן. אם איס נעים מות מופיינט, איקולו סונה לי, וידר אין הגית המול הרויז חייב במיום. תונו רבונו, ושויחד לא יסיקח, אין הצריך למה שויחד מומן, אלא אפילו שויחד דבורים נאמו עושו. מידו לקסיב בצע לא יסיקח וסימן דווקא גלט, איך דומה שויחד דבורים? קודש מואלה ועובר במעברי, אז הריבר, אוף הבריק, אוף הגשר, עושה הוא גברי יואיב לידי, הרגיתם זהנט, אל זכון תורף מיר, אומה למה ודיתור בוסטוס תדו, אומה לידי נעיס לי, רחקו מצטר ונבבקצו דיים בזנצ ובדעס פסקן הדין תאירה. אומר לי, סמריץ תרויז גולף מדיאנט, פסיל נלוך לדיני, איך כן נשפס כנן. סי שויך הדבורים. המי מר רבי יוסי וקודוין דיני, הגזצם בניטר פור הרגד פערישי. סיגי פלייגן, אפסה נויצו, הפדר, אובזן קופ. ועושה הוא גברי, יקום עניין לפני בלדינים שק, עצמא רוגן אובזן קופ. אומר לי, מה אבידי תורבי, קום סטדו, אומר לי, דיני, סליח, ורדוין תור, ריבל תרנגן לדיטר. אומר לי, פסיל נלוך לדיני, מסמגיתון הטבע. מרוקווה ושוד רוקה כמי. הגזצון סיוון, שפאי, אופן דרוד, זהב הסייקלט, עושה הוגר וכסת, אספה דקט פעם. אומה למה ולטובו סטוס תדו, אומה לדין איסלי, אומה ליפה, סיל נלוך לדין עם הסמגיתון הטבע. רבי שמואל ברבי איסיה ורוגי להריסה, דבר מייסה לכל מה לשבת, קנטה דפירה. עוד גאת אוריס, עושת גאה עבד בהם מפלד, הוא ידן פרייטיק, אותם גברינקט, פירס פון דפלד, דרחי לגבו סיגרת, צור רבי שמואל ברבי איסי. יוים אחד, אייסה לבהי בשבת, אותם גברינק דונושטיק, פר ביצית. אומה לי, מה ישנה, אידו, עושה גברינק דונושטיק? אומר לי דינא איסלי, בזן תורגר בית מונטיגו דונושטיק, יחו בצטרד נינטיירה, ואמינא אגב הוא חייס אלו למר, אז יחקום שנסי ודו דונושטיק, כן עכשיו ברינג חשפון מונגו סוכמן. לא יקוב למיני, עוד שבולט נמר פונם, ועשיז שוי אחד, אז הברינג תמסעתו כפריות. אומר לי, פעסין ללוח לדינא, אפילו לכנמוס ניש, פונם עצם דרס מגבול דגם, כן עדו נשדן זן, אוי סיב זוז עד הרבונות, תווג את הצווית נזוג כפוך החומים, וקודיין לי, זון דן זן. דמיר יזוק תודר, זה מגבי מומחים, כן אפלי צווי, עוד אז תקמנות נתן איך תדרית עדיין. בעדי דקרוזל ועושה, משעת המשמור רבי יסי, ארד ריצח, ונררד וירזן דניטרי, די צווי דן דניטרי פדה מנשן, פדה מורי זיינו. אומר, זוק תפזיך, איבו איתו אינוכה, ואיבו איתו אינוכה, הלוואי זה לתן נזי, הלוואי זה לתן נזי, כדי זה לא הוריס גזעקי. תגזן, זה גמור גנצה פדרי תפעים. אומר, טיפח נפשום שמקבל שויחד, ומה אני שלא נוטלתי, חיין דניש גנומן, ואם נוטלתי שלי נוטלתי, סימיין לפרס, שחק לאין תוקפה ליצית, כך, אז זה בחויז ויקוקט, מקבל שויחד הלחס כמה וכמה. נוח עזם אייסר, רבי שמואל בר אלישי, אייסל ההוגב רישי סגז, אגבן הקויין, סיכום, אינן רגיתם רישי סגז, מדף גב, פוני גז, פוני ידע יורבס משנית, די דיבול, לפני גם מהזך סקסטל פרן קויין, אומה למייחת, ונט קומסטה, אומה לבנוך פלאם, פנפסגי ביסן פלאץ. אומר אוסם לא חפון דורטן ביז דו להווה כהן למייס ולדף קומן ביז מרצה מוסגם. אומר לי דינא איסלי, יחופסאי ודינטרה בדיר ואמינא אגב אורחוי, אייסא לילה מר, אז יחקום שינדו ולרגם פזח חושב הכהן. אומר לי פסילין הלך לדינא,
הוא לא יקוי מיני דרש סגז דמיך נישט או ברך פסילן. או יסיב לזוג את הרבון וקודיין אלה, ועדיד הקרוזל ועושה אומר, יבוא איתו אינוכי ויבוא איתו אינוכי, אומר טיפח נפשם שמקבל שוי אחד. ומה אני שלא נוטלתי? ואם נוטלתי, שלי נוטלתי. אגיד מי שפססר ועושה, ועושה גיירות נשומי, עוד אבסי וגם פפסקו, גיטור, ספמיר. כך, וקבל שוי אחד, הלחס, כמו וכמו. ויזדו, יזדו, קופי.